מאותו רגע התחלתי להבין התחלתי לעשות קצת זום אאוט, ולהבין, אוקיי, רגע, חבר'ה, אני כבר פחות ילד עכשיו, ואני אוהב רוק'נ'רול, וכל האנשים שאהבתי שעושים רוק'נ'רול כבר קצת פחות עושים אותו. ואז התחלתי להבין שיש לי אחריות. אם רוצים שיהיה רוק'נ'רול במדינה הזאת, אז אני כאילו, עכשיו, אם אני רוצה שיהיה, אז אני חלק מאלה שעכשיו אחראים לזה שיהיה. ואני חייב לקחת את העניינים בידיים, ולהסתכל לעשות זום אאוט, ולהבין שאם אני בא להופעה כזאת של נועה קירל, אני בא לייצג לא שאני הנציג היחידי של הרוק'נ'רול, יש עוד הרבה אנשים שעושים את זה, ואני כאילו לא חושב שאני מעל מישהו, אבל בוא נגיד שאם אני בא לסיטואציה של נועה קירל, שאני היחידי שגם חודש שעבר הופיע בלוונטין 7, וכל השאר זה נגני הפקות עם אייפד, אז אני היחידי שמבחינתי בא לייצג את עולם הרוק בעולם של המיינסטרים, וככה תוקע להם אצבע בעין. זה מהמם בעיניי. ויש לי אחריות לעשות את זה, כמה הכי חזק שאני יכול. זה למה הלכתי לקטווק, וזה למה עוד הרבה דברים. ואז הבנתי את האחריות הזאת, ולקחתי אותה בשתי ידיים, ואני עדיין לוקח אותה בשתי ידיים, כל פעם שאני מגיע לכזה מקום.